שלום לכם, ברוכים הבאים לעוד סרטון שלי. שלום. אז שלום לכם, ברוכים הבאים לא יכולה. שלום לכם, ברוכים הבאים לעוד סרטון שלי. בסרטון של היום אני עושה טאג. אז היום אני עושה טאג עם החברה הכי טובה שלי. אז זה טאג שאני הולכת לעשות היום, זה אתגר הלחישות. למי שלא יודע מה זה הטאג הזה, אני ממש מפגרת, שתדעי את זה. אז עכשיו שאהבתי אותה ויש לי קצת יותר מדי פוקוס, סתם. הטאג הזה, למי שלא יודע, זה טאג שמשתמשים בו לאוזניות, ואז כאילו עושים את זה בשתיים, כאילו בזוגות. אם זה היה הגיוני. anyways, אז אחד שם אוזניות, השני כאילו על שיא הווליום, שהוא לא יכול לשמוע את השני. השני אומר לו מילים, משפטים, כל מה שהוא רוצה, מספר לו אפילו סיפור, והוא צריך לקרוא את זה בעזרת השפתיים שלו. עכשיו, אני חושבת שיהיה לי ממש קל, כי אני אספר לכם סוד. בוא נגיד שעושים על היסודות, אני יכולה ממש להבין את זה, כי אני כאילו תותחית בלקרוא שפתיים, אז פעם הבאה שאתם עושים על היסודות, תשימו יד, אוקיי? החברה שלי קוראים לה לינוי דהן. האינסטגרם שלה יהיה למטה בתיבת המידה, אם אתם רוצים תעקבו, ואם לא, תחסמו. טוב, אז אני הולכת להתחיל עם האוזניות, ואז זה הולך לעבור אליה. טוב, אז אתגר הלחישות, אנחנו מתחילים עכשיו. פיצה. יפה. אוכל חברי. דפה. יפה לה. אוקיי. ספיל. צדפה או יפה לה? לא. ספיל. צפיר. די, תעשו לי פדיחות, אמרתי להם שאני טובה בזה. ספיל. צפיל. ספיל. צפיל. ספיל. ז'וזפין. לא. אנציקלופדיה. עוד פעם. אנציקלופדיה. אנציקלופדיה. נכון. אינגואנה. הוא לא ידע. לא חמים. הוא לא ידע. אינגואנה. קואלה. זה קרוע. אינגואנה. איגואנה. זה היה קרוב, זה היה חיה. מזגן. עוד פעם. מזגן. מה זה חם? מזגן. מזגן. יפה. הילדה. עוד פעם. הילדה. עוד פעם. אני מסתכלת לך בעיניים. אני לא יכולה. הילדה. ילדה. הילדה. הילדה. אחי. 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 יפה. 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 בגן. בגן. אני אעזר גם בבגן. היינו ביחד באותו גן. אחרי דיליי של שנה כי אכלנו גלידה, וכי נחבא לה הטלפון, וכי התקשרו אליה, וכי האוזניות הפסיקו לעבוד, עכשיו הכל חזר, יאללה. שלום. שלום. כיתה. לי. כיתה. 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 טיסה. כיתה. איתה. כיתה. כיתה. א'. חלב. א'. א'. יופי. בית. אלינוי. עוד פעם. אלינוי. אלינוי. הילדה. הילדה. הייתה. הילדה. איתך. הילדה. הילדה. רקדה. תגידי למצלמה. התייאשתי. הילדה! ילדה. יופי. אחי. אחים. אחי. אחים. אחי. אחים. יפה. יפה. בעולם. פחות. לא. לא, אתה לא אמרה את זה, את זה אתה שמה. תביני, נו. אני אעצור את הסרטון. באוזניות עברו לקופה הזאת. אני שמה לך. דספסיטו.
כשאני, שאני, כשאני, שלי, כשאני, שלי, כשאני, שאני, רואה רואה, אותך, אותך, אני, תמותי. אני, אני, תגיד את כל המשפט. כשאני, שלורן רואה אותי מפחדת. תפסיקי רגע בושה! וחלף. את קופה. את קופה. פסיכולוגיה? יש לך. מנורה. בוכה? מנורה. מנורה. יפה. יפה. בחדר. בחדר. אבל לי יותר. יש יותר. כמה כמה זמן, דיברת? כמה כמה זמן, קיבלת? כן, מחסום. כמה, מה? כמה זמן, אנחנו אנחנו? חברות. סתם שנתיים. אבל יותר. אבל גם היינו שנתיים ביחד, וחצי כבר. שנתיים וחצי. בגן. ושנו קטנות. שנתיים בגן. שנו קטנות. אני אני, רעבה. מה אכפת לי? איך יקרה אוכל? אל תעני! אני רעבה. תגידי לי! אני לא יכולה, אני מבינה את זה כבר, זה משהו בראש. מה? לי, אני, מה את רוצה? לי, תגידי. לי, לי, יש, קץ, עץ, קץ, עץ, גרפס, תגידי מה אתה? אני לא מבינה. נס, אמן! עכשיו. לי, יש, נס, בלבלת אותי כבר. חשבתי ילד. בטח! יש, בבית. בבית, ולך, יש, אות. אני. אני מפגרת. אני, כן את. נהנית. את לא נהנית? אני לא את לא נהנית להסתכל? עליי. למה? עליי. את קרובה מדי. אני מבינה. אני התחלתי מיציתי? אותך בעיקר. אני התחלתי גדלתי. התחלתי הכנתי. סתם לראות סרטי אימה סרטי אימה. בזכותך בזכותי. חם לי. סופר קליפרג'ליקסטיקספיאלידו. סופר קליפרג'ליקסטיקספיאלידו. מה? התאריך שבו שנולדת. השביעי לעשירי. שאני? 9/5. איזה צבע חולצה קנית היום לובשת לבן. את הולכת עולה נולדת קולאז' עולה חולת מיוזיקלי. כן. מוזיקה. מיוזיקלי. כן. מה כן? אני יודעת, אני אומרת לך עובדה. אני אומרת עכשיו אני חולת מוזיקה. אז הסרטון הזה נגמר, מקווה מאוד שאהבתם את הקונספט. תחזרו לצפות בערוץ הזה שוב פעם, ותעשו לו לייק, ותירשמו לערוץ שלי. ואמרתי לכם שהאינסטגרם יהיה למטה בתיבת המידע, אם תרצו תעקבו, אם תרצו תחסמו. זהו, מקווה שאהבתם, וביי!